היום. אני חושבת שכמעט על בסיס יומיומי. סוף השבוע שעבר. אני מוצא את עצמי לא מעט. זה בקשר לאופציה מחקרית. זה מתקשר אומנם יותר למחקר שלנו, אבל כן חיפשתי תאי השערה, אאוטר, אינר גרסל, שוונצל, כל מיני דברים בסיסיים מאוד. חיפשתי את מעגל האוריה בהקשר של ייצור של ניטריק אוקסייד. הרבה פעמים אחרי שאני מעביר מטופל לחדר מיון, אני יושב באמבולנס ואני מחפש ואני מסתכל, או להיזכר בדברים שאני לא כל כך זוכר אותם בצורה מדויקת, או להבין דברים. עכשיו שאם תלך אחורה, כאילו תלך למעגל האוריה והתוצרים שלו, טיפולין למשל, ארגינים. ואני גם לא מתבייש לשאול האמת, אני אוהב לשאול, יש אנשים בכל תחום כמעט, כן? יש אנשים שהם הרבה יותר מומחים ממני. אוקיי, אז היה, האמת שתמיד כשיש לי מטופל שהוא סופר מעניין, והוא לא, אני לא מרגישה שאני מצליחה להבין אותו, אז אני מרגישה שאני צריכה לחזור אחורה מה שנקרא איך הגוף עובד. אני פותחת את up to date, שמבחינתי הוא מכסה, אני קוראת שם את הכל, שזה כולל את הפתופיזיולוגיה של מחלה, ואני קוראת שם את ההבחנה המבדלת, ואני קוראת שם, זאת אומרת, כמובן את הטיפול. הרבה פעמים יוצא לי שאני פותחת את זה על תרופות, שזה לגמרי פרמקולוגיה, שזה מדעי יסוד גם מבחינתי. וזה אני רואה זכות גדולה בעבודה שלי, שאני לא עובר יום, אני חושב, שאני לא צריך לחזור חזרה לענייני מדעי יסוד, בעיקר בתחום של אימונולוגיה. היה לנו בדיוק מטופל שלקח מספר תרופות שמעריכות QT למשל, ורצינו לחשוב על איזה צ'אנל זה פועל, ולמה זה עושה אינטראקציה עם זה, וזה דברים שלא יכולתי לדעת בעצמי, זה בטוח. לא מזמן הייתה לנו איזה מטופלת צעירה, עם רמות חלבון מאוד מאוד גבוהות בדם, שזה כאילו לא התאים למולטיפל מיאלומה, וניסינו להבין איך זה קרה, כאילו היה לה רמות מאוד מאוד גבוהות של IgG, והייתי צריכה לחזור לכל הבסיס של אימונולוגיה, של איך התאים עובדים, איך הנוגדנים מיוצרים, איך הם מופרשים, איך הדברים קורים, איך זה משפיע על המרכיבים הכימיים והפיזיקליים של אדם לצורך העניין, כדי להבין איך אחר כך, איך אפשר לחבר את כל התמונה של הביחד. מטופל שהוא אתגר ושאנחנו צריכים למצוא מה לא בסדר, אבל זה לא צריך להיות הבחנות סופר נדירות, זה לא צריך להיות הבחנות שהן זברה לגמרי, אבל דברים קטנים שאנחנו יכולים למצוא כדי לשפר את החיים של המטופל. ולדבור ולהעמיק ולברר ולראות אם הדברים מדויקים ולנסות לחבר את הקווים, ואני רואה בזה זכות גדולה, אני מאוד מאוד נהנה מזה. בעצם אתה כאילו, אתה חווה את זה בעצמך בתור סטודנט, לא מתחבר ללימודים, או שכן, אבל בוא נגיד סטודנט ממוצע שלא מתחבר ולא מבין מה זה קשור. ואז אתה מגיע לשלב הקליני ולחיים הקליניים, ואז אתה מבין איזה דברים כן קשורים ואיזה דברים פחות קשורים. ואז כשאתה מלמד סטודנטים, אתה כאילו נורא מנסה להגיד להם לפעמים, זה חשוב, אתם צריכים לזכור את זה, אתם צריכים להשתמש בזה. Korean University of the Negev. Faculty of Health Sciences. Learn. Teach. Discover.